אני רוצה בשלב הזה להגיד שלום וערב טוב לאורח הבא שלנו, שהוא אח של רפאל אליאס מושיוף, השם ייקום דמו, זכרו לברכה, רב סמל מתקדם במילואים, רפאל אליאס מושיוף, זכרו לברכה. שלום לך, סטיבן. אהלן, ערב טוב. תודה שבאת לפטריוטים. תודה לכם, תודה לכם. מאיפה הגעת אלינו? הגעתי מפרדס חנה, אני עכשיו קצת עם אמא בתקופה הזו. בן כמה אתה? אני בן 24, אני נראה בטח צעיר יותר, כן? כן, הייתי בטוח משהו פה בתיכון כזה. כן, לא, קצת יותר. בגדול באתי לפה כדי לספר את הסיפור שלי, של אח שלי, של המשפחה שלנו. עלינו לארץ ב-2002, שלושה אחים רק עם אמא, מקולומביה. אני הייתי בן שנתיים, רפאל היה אח הבכור, בן 12, וכמו משפחה שעולה לארץ, בלי יותר מדי אמצעים, בלי יותר מדי שפה, האח הגדול רפאל לקח את דמות האבאית, המובילה במשפחה, ותמיד עזר ועבד, הוא לא סיים, לא היה לו בגרות מלאה בגלל שהוא עזר תמיד בבית, וניסה כזה לתמוך בנו, באחים הקטנים ובאמא. יש אבא ואמא. יש אמא. יש אמא. נכון, היינו רק עם אמא ושלושה אחים. אז הוא לקח את הדמות של האב. נכון, הוא תמיד היה שם בשבילנו, תמיד עבד, תמיד באמת מה שהוא יכל לעשות, הוא תמיד עשה. איכשהו, אני לא יודע איך הוא הצליח להתגייס, להיות לוחם בפלחן, פלחן גבעתי, שזה יחידה מובחרת. זה אולי די טריוויאלי לאנשים שבאים מאיזשהו מעמד נורמלי, אבל ברגע שאתה עולה חדש ואתה לא מכיר מה זה צבא ומה זה להיות לוחם, זה משהו שהוא נורא נורא משמעותי וגדול. הוא היה בן כמה כשעליתם לארץ? בן 12. אוקיי, והייתה לו עברית כשהוא היה או שהוא לא, למד? לא, הכל הוא למד, והוא ממש סלל לנו דרך. אני ואחי שנמצא איתי פה מאחורה, שתינו התגייסנו גם לסייר את צנחנים, באמת בגללו, כי רצינו להיות כמוהו, כי הוא הראה לנו את הדרך. אם הייתם בסיירת צנחנים? כן, ובמלחמה היינו שלושתנו עכשיו בעזה. וואלה. ואני לא אומר את זה כדי להתגאות או להתלהב, באמת, באמת כי אלה העובדות, ואני לא אומר את זה, אני אומר את זה נטו כי זה עובדה בשטח, וכי זה חשוב פשוט. חשוב שכולם יתגייסו וכולם... מה? אתה יכול להתגאות ואתה יכול להתלהב. אח שלי, אתה גיבור ישראל, כאילו, תתגאה ותתלהב פה חופשי. בשביל זה אתה פה. לא, אני מבין, אני לא באתי בשביל זה, באתי באמת אחד כדי קצת לדבר עליו, כי הוא היה בן אדם מדהים, והוא... כשהוא השתחרר בלי בגרות ובלי יותר מדי, הוא עבד, עזר לאמא בכל מיני חובות שהיו לה, ואז עשה מכינה, סיים בהצטיינות, מכינה להנדסה, התחיל תואר בהנדסת תוכנה, סיים. באמת בן אדם טוב, כאילו, בן אדם עם ערכים מדהימים, בן אדם שעבד קשה כל החיים שלו. ואיכשהו ממש במלחמה, בשביל אוקטובר, שלושתנו הוקפצנו, וחיכינו לרגע הזה, כן? בבוקר קמנו וכבר דיברנו בינינו, מתי הקפיצו אותנו, אנחנו מחכים לעשות משהו. זה לא הגיוני שזה קורה במדינה שלנו. וממש מהשביעי באוקטובר שלושתנו במילואים, ולפני שבועיים הודיעו לנו שקרה אסון נוראי, לא ולא עוד 20 לוחמים. בפיצוץ של המבנים. החומר נפץ שהתרומם שם. נכון. והיו שם כל כך הרבה הרוגים. נכון, בדיוק. בגדול אני פה, כי אחד, חשוב לי לדבר עליו, ושתיים, אני פתחתי איזשהו פרויקט כזה, איזשהו קופה כזו לאשתו ולילד. הוא היה נשוי עם ילד? נכון. הוא היה נשוי עם ילד, היה לו, בתמונה שהוא מופיע שם במודעת אבל, זה הוא עם בלונד. הוא צבע לבלונד, לא כי הוא אהב בלונד, אלא כי הוא רצה להזדהות עם כפיר ביבס, כי הילד שלו היה גם בן שנה כמעט באותו תקופה, אז הוא עשה צבע לבלונד, הוא ניסה ג'ינג'י, אבל יצא בלונד. כן, הוא ועוד כמה חברים מהצוות. ובגדול אני פתחתי קופה כזאת, שתעזור לילד ולאשתו לחיות בלעדיו, כי אבא כבר לא יהיה לו, ולפחות בפן הכלכלי שהוא יוכל לחיות בצורה כנראה פחות טובה ממה שאח שלי יכל לתת לו, אבל... איפה הם גרים? הם גרים בחיפה, בקריית חיים. האלמנה והילד. נכון, בדיוק. כמובן שאנחנו איתם, ואנחנו ביחד בכל הדבר הזה, ואנחנו כמשפחה מאוחדים, אבל... משרד הביטחון לא,
לא, לא, לא, לא נותן את מה שרפה, היינו קוראים לו רפה, רפאלה, היינו קוראים לו רפה, לא, לא נותן את מה ש... את מה שהוא יכל לתת, ובשביל זה, ובגלל זה פתחתי את הקופה הזו. אז באתי לפה כדי... אז בוא תגיד לנו אם מישהו רוצה לעזור. קוראים לזה ממשיכים את רפה? נכון, רושמים בגוגל ממשיכים את רפה, זה שולח אתכם לאתר שנקרא גיבבק, ויש שם ממש תיאור עם כל הסיפור ותמונות עליו שלנו. כל מי שיכול, גם אם לא לתרום, אלא להפיץ, שיגיע לעוד אנשים, זה הכי חשוב בעולם. כמה אספתם עכשיו? 150 אלף כמעט. וואלה, יפה. כן. וזהו, אני לא פה עוד פעם כדי להתלהב שהיינו לוחמים או להתגאות בזה, זה מה שצריך לעשות ואנחנו נמשיך לעשות את זה. אבל אח שלי בסוף נתן את החיים שלו בשביל המדינה. וזה, עם כל הכאב שבדבר, אנחנו מבינים את זה, וזה משהו ש... אם לא אנחנו, אז אף אחד לא יעשה את זה. סטיבן, אני אתלהב בשבילך, כי אני קראתי על אחיך. וזה גם משהו שאני רוצה לשאול, בגלל שאתם משפחה. זה... הוא עלה לארץ, הוא גמר בהצטיינות מכינה של הנדסה, עבד ברפאל, פיתח טילים, עזר בפיתוח טילים. והקטע, המוטיבציה הזאת שלו, וזה שאני כנראה גם לכם יש, כאילו, אתם מגיעים מקולומביה, וזה מאיפה... מאיפה בא הקטע הזה? גם של אמביציה אישית מטורפת. הוא לא עשה בגרות, הוא עבד תוך כדי לימודים, ובכל זאת קיבל מלגת הצטיינות בשביל באמת זה. איך משפחה כזאת שבאה אימא ושלושה בנים מקולום... וגם הם, שני אחים בסרט צנחנים, נכון. להגיע לסרט צנחנים... אני רוצה לדעת מה שמו לכם בקורנפלקס, בקיצור. זו אימא, אימא טובה וחזקה, עם ערכים טובים, עם ציונות, לגמרי שם. איך אימא, תגיד? אימא שבורה. אמא... לא פשוט. אתם איתה? ברור. אני גר עם הבת זוג שלי באזור, וכרגע עברנו לפרדס חנה כדי להיות עם אמא. מה אתה עושה בחיים? השתחררתי לפני איזה שנה ומשהו, מלצרתי עד עכשיו, והיינו בכל מיני מיונים כאלה לבטמח, שזה הבטחת שגרירויות בחו"ל, משהו כזה. אני והבת זוג, אבל כרגע עצרנו את זה, כי אנחנו עם אמא שלי, ו... עם אמא שלי ואשתו. עצוב. עצוב וקשה. איך אתה? אתה... אני בסדר. זה רגע שצריך להיות בו חזקים, וצריך לעבור אותו, וצריך לתמוך במשפחה ולקום מזה. לא פשוט. ממש לא פשוט. אבל... אלה החיים במדינה, בחרנו להיות לוחמים, וזה חלק מהמחירים שצריך לשלם. אתם לא נכנסים עכשיו יותר לעזה? אני לא יודע. נראה תכלס, נקבל אישור מאמא ו... למה, אתה חושב אולי כן? אם אמא תאשר ונראה, אז... אבל בגדול כרגע אני לא מדבר איתה על זה בכלל, כן, אבל... כן. סטיבן, מאוד ריגשת אותנו ו... מה אני אגיד? אין מילים. אין מילים. קשה, אבל הצלחת להעביר, אני יושב, את האיכות של רפאל ואת האובדן הגדול מהסיפור הזה שהגעתם באמת, איך צמחתם וגדלתם ו... והגעתם לטופ. ו... אז ממשיכים את רפה. כן, ש... אני רק אגיד, אני מנסה להיכנס כבר... כמה דקות זה לא נכנס, כנראה שהרבה אנשים מנסים להיכנס, אז תמשיכו. אז בעזרת השם, ממשיכים את רפה, אם אתם בעניין לעזור... איך קוראים לאלמנה? הדס. הדס? כן. ולתינוק? אני מעדיף לא... אוקיי. לא יודע, כן. אוקיי. לא שאלתי אותה, אז אני סבבה. מעדיף. בסדר. אז לעזור למשפחה. תודה, סטיבן מושייב, שבאת. אפשר להוסיף משהו אחד קטן, כן. זה ש... כמו שחשוב לי שאנחנו כמשפחה נקום מהדבר הנורא הזה שקרה לנו, אז חשוב לי גם שאנחנו כעם נעבור את התקופה הנוראית הזאת, ורק נצמח ממנה ונשאר מאוחדים, וזהו, ושיהיו בשורות טובות. אמן. אמן. יישר כוח. תודה רבה.